ערב טוב לכולם. אני שמח להיות כאן. אני מדבר במספר נושאים הערב. לפני שאני מתחיל את הדרשה, אני הבנתי שיש כאן קהל מעורב, כל מיני מדרגות רוחניות שונות, מדתיים מאוד עד בכלל לא דתיים. קצת קשה לתת דרשה לקהל מעורב, אז נתחיל מהקל אל הכבד. כן, כי מה שטוב לאחד משעמם לשני, אתם יודעים איך זה. מרכת המזון, כל הכבוד. יפה. טוב, אתם יודעות, זה ערב נשים, נכון? כולם פה נשים? אז אולי גם נדבר יותר בדברים ששייך לנשים. אתם יודעים, היום עם ישראל מחולק בערך ל-20% שומרי מצוות, 80% לא שומרי מצוות. כמובן שמתוך ה-80% יש כאלה ששומרים פה ושם מצוות, לא שלא שומרים בכלל. נגיד יש להם מזוזות בבית, מי שיש לו ילד אז עושה לו ברית מילה, זאת אומרת אולי לא אוכלים חמץ בפסח, כל מיני דברים מסוימים שאפילו החילונים, למרות שהם לא דתיים, הם מדי פעם עושים מצוות פה ושם. אבל בשיטה יומיומית הם לא חיים עם המציאות הזאת שהם שומרים מצוות כמו שהתורה מחייבת. ויש כאלה שהם כל היום מקושרים לבורא עולם, לתורה, למצוות. אני רוצה לשאול שאלה לפני שאני מתחיל. מי כאן יודעת מהי הסיבה ש-80% מעם ישראל לא שומרים מצוות? לא שומרים שבת, לא מתנהגים בצניעות, לא מתלבשים בצניעות, לא אוכלים כשר, פלוס מינוס, כל אחד והעניינים שלו, כן? מהי הסיבה העיקרית? האם העם החליט בכוונה למרות בבורא עולם ובתורה? אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שהעם בכלל לא יודע מה זה התורה. גידלו אותם כאן בבתי ספר חילוניים עם תרבות של גויים. בחיים שלהם הם לא שמעו על התורה, הם לא ראו אפילו דף אחד בתורה. מעולם הם לא החזיקו גמרא, מעולם הם לא פתחו שולחן ערוך. אם ישאלו את החילונים האלה מה זה שולחן ערוך, הם יחשבו שזה ספר בישול. הם לא ידעו שזה ספר הלכות. עשה איזה אחד סקר, עמד ברחוב, שאל 1,000 חילונים מה זה שולחן ערוך, כולם חשבו זה ספר בישול. מה זה שולחן? ערוך. חשבו, מה יש על השולחן? איך עורכים שולחן? הם לא הבינו שזה ספר ההלכה היהודי. אז עם רמה כזאת של בורות, אז ברור שאין על מה לדבר על שמירת מצוות, שבן אדם אפילו לא יודע א' ב' של יהדות, מעולם לא למד. זה לא בגלל שהוא בן אדם רע. זה לא בגלל שהוא בן אדם רע. אין לו מושג מה צריכים לעשות. יש עוד סיבה. כל הזמן יש שטיפת מוח מסיבית נגד הדת. כל הזמן מלכלכים על הדת, מלכלכים על הרבנים, מלכלכים על החרדים. כל הזמן מציירים את הדתיים כמוצצי דם, תאבי בצע, פרזיטים, לא מועילים, לא הולכים לצבא, לא משלמים מיסים, לא עובדים, כל היום שוכבים על כיסא נוח, מחפשים שהחילונים יאכילו אותם. אף על פי שרוב החילונים עם ראש על הכתפיים יודעים שזה הכל פרופוגנדה, תעמולה שקרית. למרות שהם יודעים שזה תעמולה שקרית, בסופו של דבר זה משפיע עליהם. עובדה שיש שנאה גדולה מאוד לדת במדינה ב-20 שנה האחרונות, וזה הולך ומתחזק מיום ליום. אז גם אם בן אדם רוצה להתקרב לדת, לא נעים לו מה יגידו. מה, השתגעת? גם אתה נהיית מהפרזיטים, גם אתה נהיית חסר תועלת, גם אתה ככה. אז הוא אומר, מה יגידו עליי? פוחד. זה דומה למה שהיה באמריקה עם דונלד טראמפ.
הרבה אנשים הצביעו לו, חצי אמריקה, אבל שהם פחדו להגיד שהם תומכי טראמפ, כי השמאלנים הרי שולטים. מי שאומר לשמאלנים שהוא לא שמאלני בחברה של שמאלנים, וואו, איזה סינה יש להם אליו. מה? אתה מעיז להגיד שאתה ימני? מה, אתה לא בעד הערבים? אתה לא בעד החמאס? מה, אתה לא בעד מצעדים של כל מיני אנשים שמתחתנים מין עם אותו מינו? אתה לא בעד זה? איך זה יכול להיות? מה, אתה לא נאור? אתה לא אדם נורמלי. רגע, סליחה, אני חייב להסכים עם כל דבר שאתה חושב. אתה חושב שלחתן גבר עם גבר זה בסדר. אני אומר שבורא עולם אומר שזה פשע נוראי. אני לא מסכים לשתף פעולה עם אנשים שהולכים נגד בורא עולם. מה כל כך כואב לך? אז אני חייב להיות בדעתך. ההיסטוריה מלמדת שכל האנשים שחיו כזה, כאלה חיים, שילמו על זה ביוקר. אני לא רוצה לתמוך בכזה דבר. מה הפשע שלי? לא הבנתי. מבינים מה אני אומר או לא? היום אין סובלנות. מה פירוש אין סובלנות? כל מי שלא בדעתך פסול. מי שבדעתך מקובל, ומי שלא בדעתך פסול. אז אתם תשאלו אותי, רגע, אבל גם אצל החרדים זה ככה. מי שלא חרדי, הם לא מקבלים אותו. אם אחד חילוני רוצה לבוא לגור בבניין של חרדים בבני ברק, מה, יקבלו אותו? גם לא. צודקים, זה נכון, זה מציאות, לא יקבלו אותו. אם הוא יבוא עכשיו לשכונה חרדית, איך שירו אותו עם הילדים שלו, בלי כיפות וזה, בלי... מיד יבעלו כולם, יעשו את כל שביכולתם שהוא לא ייכנס לשכונה. אמת או שקר? אמת לעמיתה. רק מה ההבדל? אחת לתמיד תבינו את ההבדל. שחילוני לא מקבל חרדי, זה שהחרדי עכשיו ישמור מצוות, אין שום סכנה לחילוני. איזה סכנה יש לו? חרדי שומר שבת, חרדי יורד בשבת, הולך לבית כנסת. מה זה מפריע לשכן החילוני? חרדי אוכל כשר בבית, מה זה מפריע לחילוני? חרדי שולח את הילדים שלו לישיבה במקום לבית ספר ממלכתי דתי או ממלכתי, מה זה מפריע לחילוני? החרדי שומע מוזיקה דתית בבית במקום חילונית, מה זה מפריע לחילוני? מה הוא עושה? זה לא מאיים על החילוני בכלום, זה לא מפריע לו. זאת אומרת, אם חרדי יבוא לגור בשכונה של חילונים ויקח דירה באיזה בניין, זה לא מפריע שום דבר לחילונים. אבל אם חילוני בא לשכונה של חרדים ויקנה דירה בבניין של חרדים, הנזק שהוא יעשה שם הוא בלתי הפיך. קודם כל, הילדים שלו מסתובבים בלי כיפה, אז הילדים החרדים מתחילים להתפתות, לשאול אותו, תגיד, למה אין לך כיפה? מה, אתה גוי? יהודים צריכים ללכת עם כיפה, הוא לא מבין, ילד קטן. מה פתאום, אני יהודי ואפשר להיות יהודי ככה. מה, אפשר להיות יהודי בלי כיפה? מה, אפשר להיות יהודי בלי ציצית? מה, אפשר להיות יהודייה ומתלבשת בעירום ברחוב? אצלנו אמרו שחייבים להיות צנועים. איך זה יכול להיות שהיא יהודייה והיא מתלבשת חשוף? איך זה יכול להיות שזה יהודי והוא מעשן בשבת במדרגות? אז תוך שנה כל המשפחה החרדית נהרסה ואיבדה את כל מה שהם עבדו בשבילה 20-30 שנה. זאת אומרת, החילונים הם סכנה קיומית לחרדים. החרדים הם לא סכנה קיומית לחילונים. יכול להיות שהם עצם בגרון, כי אולי לא נעים לחילוני לחלל שבת ליד החרדי. אולי לא נעים לו בשבת לצאת עם האוטו מהחנייה. זה נכון. יש כאלה חילונים שלא נעים להם להיות חילונים ליד דתיים. אם הוא רואה את הרב, הוא זורק את הסיגריה. יש עוד כאלה. אבל רבותיי, עיקר הפחד של החילונים זה שאם החרדים יעברו לשכונה, כל השכונה תהפך לחרדית. אז מה הפחד של החילונים? הדת. שמירת המצוות מפחידה אותם. מה הפחד של החרדים? שהחילונים יקלקלו אותם. עד כאן אתם מסכימים עם כל מה שאמרתי? אז אם הם מפחדים שיקלקלו אותם, למה הם הולכים לשכונה חרדית? אין להם ברירה, לפעמים... שכונה חרדית תמיד עולה פי 2, פי 3 משכונה חילונית. לפעמים אין להם את הכסף. הם צריכים עכשיו דירה בבני ברק, דירה מצ'וקמקת, קטנטנה, אפילו יותר קטנה מהדירה הזאת פי 2, עולה שם איזה 2-3 מיליון שקל. אז אם הם הלכו עכשיו לשכונה חילונית, דוגמה, אז שם היה לחצי מחיר.
אז אין להם ברירה, הם הולכים קונים שם בית. זה לא מרצון, תאמיני לי שאם הם יכלו בירושלים לקנות, ודאי שהיו קונים שם. אז יש לפעמים ברירה. בכל מקרה, יש כאן הרבה דיבורים והפרעות, קשה לי להתרכז. בכל אופן, הנקודה היא, רבותיי, אני רוצה שוב לחזור על העניין, אני בכוונה פותח עם הנושא הזה. כל הטענות של החילונים יכולות להיות אמת. בצנאי אחד, שהן מתאימות למה שכתוב בתורה. אם זה הפוך ממה שכתוב בתורה, ודאי הטענות שלהם זה שקר. אז אם החילונים יגידו, מי קבע? זה אתה קבעת. לנו יש תורה משל עצמנו. תורת שנקין. תורת ממשלת ישראל. תורת הגויים. קוראן. ברית החדשה. אמנת ההומואים. כל אחד ומה שהוא מאמין בו. אתה תחליט לי מה האמת, מה שקר? אני רוצה להגיד שלהיות כך וכך, זה האמת. מי קבע שלא? התשובה היא, רבותיי, כשיש 8 מיליארד איש בעולם, ברור לכם הרי שלכל אחד יש דעות משל עצמו. אם כל בן אדם יקום ויטען, לי יש את האמת שלי. כמה אמת יהיה בעולם? אין סוף. כל אחד יש לו אמת אחרת. חמאסניק רוצה לרצוח יהודים, נאצי רוצה לרצוח יהודים, הנאצי רוצה להרוג שחורים. כל מיני, כל אחד יש לו איזה סטייה אחרת, איזה שיגעון אחר, איזה אמונה אחרת. בקיצור, העולם יהיה טוב ובו. שיבואו לכתוב מערכת חוקים, לעולם לא יכולו לכתוב מערכת חוקים. כי אחד יגיד, אני לא מסכים שיהיה נישואים גברים עם גברים. השני יגיד, רק ככה אני חותם. השלישי יגיד, אני לא מסכים לתת כסף למחבלים. השלישי יגיד, אנחנו המחבלים אצלנו הם אנשים קדושים. כמו שקורה עכשיו בממשלה, אתם רואים. כל יום ויכוחים ומלחמות, למה? כל אחד בא מאמונות אחרות לגמרי. יושבים אויבים זה עם זה ורבים. כל יום, איך אפשר לנהל מדינה ככה? אז התשובה היא, רבותיי, היחיד שמוסמך לקבוע חוקים זה זה שברא את העולם ואת בני האדם. הוא היחיד שיכול לקבוע מה מותר, מה אסור, מה אמת, מה שקר. אז תשאלו אותי, טוב, אנחנו מסכימות. נכון שאם יש בורא לעולם, ואם הוא באמת נתן ספר הוראות, מי אנחנו בתור בני אדם לערער עליו? הרי הוא נותן לנו חמצה, נותן לנו אוכל, נותן לנו חיים. כל מה שיש לנו זה ממנו. אפילו השכל שלנו זה ממנו. הבריאות שלנו זה ממנו, האישה והילדים זה ממנו, הבעל זה ממנו, אני יודע, כל מה שיש לנו בחיים זה בעצם ממנו, אנחנו מבינים את זה, אנחנו לא מטומטמים. רק יש לנו בעיה, אנחנו לא מאמינים בכלל בבורא עולם. אם היה, מסכימים איתך. אם התורה הייתה ממנו, מסכימים איתך, אבל אנחנו אומרים שאין בורא לעולם. וגם אם תגיד שיש בורא לעולם, מי אמר שהתורה היא ממנו? שאלה טובה או לא? מי כאן יכולה להגיד לי, האם אתם מכירות בן אדם אחד נורמלי בעולם, שבאמת מאמין שאין לעולם הזה בורא? אחד בכל כדור הארץ. מה אתם אומרות? יש כזה בן אדם? אני שמעתי אלפי פעמים, אנשים אמרו לי, אני אתאיסט. I'm an atheist. ככה האמריקאים אומרים. אני אתאיסט. מה זה אני אתאיסט? אתאיסט פירושו לא מאמין בבורא עולם. אתם מאמינים בבלוף הזה? אני מבטיח לכם במיליארד אחוז שאין אחד בכדור הארץ שהוא אתאיסט. אתם יודעים מה פירוש להיות אתאיסט? אתם רואים את המצלמה המשוכללת הזאת? היא עכשיו משדרת תמונה חיה בכל כדור הארץ. יש בפנים הרבה חוטים, עדשות, כל מיני ממסרים, כל מיני כרטיסי זיכרון. מישהו שבא ואומר, אני חושב שהמצלמה הזאת נוצרה מפיצוץ מקרי בפח זבל. הלכתי פה ברחוב, היה איזה פיצוץ בפח, בום, בום, עפו חלקים ונהייתה מצלמה. תראה איזה יופי, עדשה, ידית, סטנדר התחבר, נכנס בדיוק בחור, וברג, הברגה ישרה. זה נהיה מפיצוץ מקרי בפח זבל. מה אתם אומרות? אם אחת מכם תטען כזאת טענה, מה יגידו כולם? תאשפזו אותה מיד באברבנל. אמת או לא? יגידו, על מה אתה מאשפז אותי? אתה מסוכן לציבור. אתה בן אדם לא שפוי.
סכנה, אני פוחד שהילדים שלי ילכו ליד אחד כמוך. אם אתה טוען כזאת טענה, סימן שאתה משוגע. אם אתה משוגע, מי יודע מה תעשה עוד 10 דקות? מי יודע? אדם משוגע, אין לו היגיון. אין לו היגיון, יכול גם מי יודע מה הוא יכול לעשות. עד כאן כולם מסכימים? אוקיי. אז אין כזה דבר אתאיסט, כי אם כמו שאדם לא מאמין שהמצלמה נהייתה לבד, ודאי מוח של בן אדם לא נהיה לבד, שזה פי מיליארד יותר משוכלל מהמצלמה. ועוד ביחד עם העין, ועם הריאות, ועם החמצן, והלב, והאדם, מי יכול, איך יכול כזה דבר להיות לבד? אז אף אחד לא מאמין שהעולם הזה נהיה לבד, זה אני מבטיח לכם. אז למה כל כך הרבה אנשים טוענים אני אתאיסט? הרי לכל דבר יש סיבה. יפה מאוד. זה כמו גבר שהחברה שלו מתקשרת אליו ואומרת לו, תשמע, יש לי bad news. מה bad news? אני בהיריון. מה הדבר הראשון שהוא פולט? זה לא ממני. מאיפה אתה יודע? קודם כל הוא בלחץ, מכחיש. למה? אם הוא מודה, הוא נכנס לצרה גדולה מאוד. הוא צריך להתמודד עם מציאות חדשה שהוא לא תכנן. צריך לעשות שינויים, צריך להתחיל לשלם כספים, צריך לתמוך עכשיו בילד 20 שנה עד שהוא יתחתן. לא נוח לו. מהפחד, מהשינוי הלא צפוי, הוא מיד מכחיש. זה נקרא בשפת הפסיכולוגיה, קוגניטיב דיסוננס. מי שלמד פסיכולוגיה, מה זה קוגניטיב דיסוננס? מה שהמוח מבין בשנייה, לוקח ללב שנים לעכל, שנים. מה שהמוח מבין בשנייה, למשל, אישה מקבלת טלפון, גברת, אנחנו מהמשטרה, אנחנו מאוד מצטערים, בעלך כרגע נהרג בתאונה. וואו, צריכות, מה פתאום, לא יכול להיות, לפני רבע שעה הוא היה בבית. חודש אחרי שכבר הייתה לוויה, והיא כבר ראתה את הגופה יורדת לקבר, כל יום שדופקים בדלת בערב, מה עובר לה בראש? הנה משה, חזר מהעבודה. היא רצה לדלת. תשאלו את האלמנות, הם יספרו לכם. עד 3 שנים אחרי הם עוד חושבות, אולי תכף הבעל יחזור. מה שהמוח הבין, הלב מסרב לעכל. מסרב לעכל. ממילא, כשבן אדם רואה שדתי מדבר איתו ומוכיח לו שהדת אמת, פעולה ראשונה, הכחשה. לא מאמין, אני אתאיסט, עזוב אותי. למה? חס וחלילה שאני אצטרך להשתנות. חס וחלילה שאני אצטרך לחשוב מה לאכול ומה אסור ומה מותר. חס וחלילה שאני אצטרך להפסיק לעשן בשבת, או אני יודע לעשות את כל מה שאני רגיל לעשות. חס וחלילה שאני אצטרך להתלבש בבגדים צנועים ולא אוכל ללכת יותר עם בגדים קצרים בקיץ ולחשוף את עצמי כמו שאני רגילה. חס וחלילה שאני אצטרך להיות ישר בביזנס ולא לגנוב מהלקוחות. חס וחלילה שאני אצטרך לשנות את כל אורח חיי. אני מעדיף או מעדיפה למות מאשר להשתנות. זו התגובה הראשונית. רוב הפעמים בני אדם פוחדים מהלא נודע שלא בצדק. למשל, בתורה כתוב, תאמו וראו כי טוב השם. אם אתה תתאם, אתה תתרגל. מה הראיה? יש כלל ביהדות שבורא עולם קבע. מה הוא? אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. רוב בני האדם טועים. הם חושבים, מה שאני אוהב, יהיה לי חשק לעשות. אם אתה נותן לי עבודה שאני אוהב או אוהבת, אז אני אעשה את זה בחפץ לב, בשמחה, בעונג. אני חייבת להצטיין. במתמטיקה אני מצוינת. תן לי רק מתמטיקה. למה? אני טובה בזה. אבל היסטוריה, עזוב אותי, לא בשבילי היוונים, הרומאים, זה לא מעניין אותי כל זה. אין לי חשק. אבל התורה אומרת, לא ככה. אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. קודם כל תקבל החלטה. אני עושה את זה. אחרי שתקבל את ההחלטה, פעם ראשונה תסבול, פעם שנייה קצת פחות, פעם שלישית קצת פחות, פעם רביעית קצת פחות, כל פעם שתעשה את זה, תסבול קצת פחות.
ואחרי שתסבול קצת פחות, תתרגל. אני אתן לכם ראייה למה אני מדבר. יום אחד יצר איתי קשר, בחור מאוסטרליה, גוי, גיי, גיי. כל החיים שלו גדל בידיעה שהוא לא יכול להיות עם אישה. הוא התחיל לשמוע דרשות שלי, והתחיל לשמור מצוות. עכשיו הוא גוי. למה הוא מתחיל לשמור שבת? שואל אם הוא יכול לקנות מזוזות. למה? הוא מתכונן לקראת גיור. בעוד שנה, שנתיים, שלוש, הוא יהיה מוכן, הוא רוצה לבוא ולהתגייר להיות יהודי. אז הוא היה שולח לי שאלות באימייל, מה אני צריך ללמוד, מה זה, מה כדאי, מה פה, איפה אני אתגייר, אני חי באוסטרליה. אני עונה לו, ואז אחרי איזו תקופה שהוא כבר הרגיש בנוח, הוא חשף בפניי את הסוד. תגיד, האם בן אדם שהוא גיי יכול להתגייר? כי אני יודע מהדרשות שלך שזה עבירה גדולה מאוד נגד בורא עולם להיות גיי. מאוד מאוד, אבון גדול מאוד. זה עונש יותר גרוע מרצח. עד כדי כך בתורה. זה מרד ובורא עולם, נגד חוקי הטבע שהוא קבע בעולם. אז הוא אומר לי, תשמע, אני מבין שזה דבר לא בסדר, כי אני מבין הרי שיש זכר ונקבה, ובורא עולם עשה שזה יהיה ככה. אבל מה אני אשם? אני יכול לשלוט במה אני נמשך, מה לא? ככה הוא שואל אותי. אני נולדתי ככה, מאז שאני ילד, אני לא זוכר את עצמי אחרת. אז אמר לי, אין לי, אני בחיים לא יכול להשתנות. אז אני, אין לי בעיה, אני מוכן לסבול כל החיים, בלי אהבה, בלי יחסים, העיקר שאני לא אכיס את בורא עולם, אבל האם אני חייב גם להתחתן עם אישה ולהביא ילדים? כי זה אני לא מסוגל. ככה הוא אומר. אז קודם כל, זה דבר מדהים, שבן אדם גוי, שהוא בכלל לא מחויב בתורה, שומע דרשות של רב יהודי, מגיע למצב שהוא כבר שומר מצוות באוסטרליה, בלי קהילה, בלי בית כנסת, ובסוף הוא כבר אומר, אני מוכן לסבול כל החיים בלי אהבה, בלי יחסים, רק כדי לא להכיס את בורא עולם. זה כבר מדרגה גדולה מאוד. אבל בתורה הגבר צריך להתחתן ולהביא ילדים, זה המצווה הראשונה מתרי"ג מצוות, פרו ורבו. אז הוא שואל אותי, מה לעשות? אמרתי לו, תראה, יש כלל בתורה, אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. אין כזה דבר אני לא יכול. אין כזה דבר מגעיל אותי. אין כזה דבר אני לא מסוגל. אין כזה דבר. בפעם הראשונה יגעיל אותך. פעם שנייה יגעיל אותך קצת פחות, פעם שלישית קצת פחות, אחרי 20-30 פעמים, אתה תוכל גם לאהוב אישה. ככה אמרתי לו. עכשיו אמרתי לו, אם היית יהודי, לא הייתי יכול לייעץ לך. אם היית יהודי, לא הייתי יכול לייעץ לך. אבל כיוון שאתה גוי, וגויים מותרים ביחסים גם בלי חתונה, אני מציע לך למצוא לך איזה חברה, לא משנה, אפילו מצידי תשלם לה כסף, שיהיה לה סבלנות אליך, תסביר לה מי אתה, לאט לאט אתה תתרגל אליה. והרבותיי, בן אדם שהוא תיאר את עצמו כסופר סופר גיי, לא יכול להסתכל על אישה אחרי תקופה מסוימת, הוא אמר, אני לא מאמין. בחיים שלי לא הייתי מאמין שאני יכול להתהפך ככה. בלי לחץ, בלי מכות, בלי הפחדות, בלי איומים, בלי כלום. לאט לאט הוא התרגל. ולעומת זאת, היה פעם בניו יורק איזה בחור אחד, שהיה, איך אומרים בארץ, דון ג'ואן, מלך של הבחורות. היה חי חיי עוללות, היה לו הרבה כסף, הוא היה סוחר מכוניות, מרוויח הרבה כספים. בחור נאה, כל לילה הייתה לו חברה אחרת. ככה חי חיי עוללות. חיי עוללות. יום אחד תפסו אותו, מזייף משהו עם המכוניות, לא יודע מה, עשו איזה טריק שם, מכוניות לא גנובות, לא גנובות, לא יודע בדיוק מה היה לו שם. קיבל 7 שנים בצוהר. נכנס לכלא 7 שנים. אחרי תקופה, אומרים, שמעת מה קרה? מה? יצא מהכלא. מה? נהיה גיי. איך זה יכול להיות? חולה נשים, סוטה. מטורף, חי חיי עוללות, איך פתאום נהיה גיי? פשוט מאוד, היה בכלא, לא היה נשים. מתוך הגועל התחיל לעשות עבירות אחרות. ועכשיו שיצא, כבר התרגל לזה. הנה גיי שנהפך לסטרייט, והנה סטרייט שנהפך לגיי.
מחללי שבת נהפכים לשומרי שבת, גויים נהפכים ליהודים. מחבר את הטלפונים, אז זה משגע אותי כל רגע. אז מציאות שבן אדם הכי רחוק יכול להשתנות. מספר 3 בחיזבאללה הוא רב חרדי היום בצפון. מספר 3 בחיזבאללה. ראיתם את הוידאו שלו? הוא היה ראש מספר 3 בארגון טרור רצחני. מרוצח נהפך לתלמיד ישיבה. עבריינים גדולים שהיו פה בעולם התחתון נהפכו לחרדים. שומעים? זאת אומרת, רבותיי, אין דבר העומד בפני הרצון. אין דבר העומד בפני הרצון. ואין דבר שאם תרצה לא תוכל לעשות. אז אני חוזר רגע לעניין. מה העניין? התחלתי לשאול, באים החילונים ואומרים, רגע, רגע, אתה אומר לנו בורא עולם, בסדר, אנחנו מאמינות בבורא עולם. אבל מי אמר שהתורה היא מבורא עולם? אני רוצה לשאול שאלה. מי כאן קרא את התורה מההתחלה עד הסוף לפחות פעם אחת? יש כאן מישהי? אף אחת לא קרא את התורה. הבעיה שלכם היא לא בעיה שלכם, זה בעיה של כל העולם. מתוך 8 מיליארד איש בעולם, אפילו 1% מהם לא קראו את התורה. אפילו לא 0.1%, אפילו לא 0.01%. במילים אחרות, כמעט ואף בן אדם בעולם לא קרא את התורה. תסבירו לי בבקשה, איך ייתכן שיש 80% מהעם חילונים ורובם שונאי תורה, בזמן שהם אפילו לא יודעים מה כתוב שם? מה אתם אומרות? איך אפשר לסנוע דבר שבן אדם לא יודע מה הוא? אפשר כזה דבר? אז איך זה יכול להיות? זה מציאות. כל כך הרבה מלכלכים על הדת, ובסוף הם לא יודעים מה כתוב שם. לא הייתי כל כך חושב שזה נובע מקינה, כי יש הרבה אנשים שאם יגידו להם להיות דתיים, הם מעדיפים למות מאשר לחזור בתשובה. פעם היה איזה מנתח מוח אחד, קראו לו מילר, אז הוא אמר ברעיון, ראינו אותו לעיתון, אז המילר הזה אמר, אמר לו הכתב שמאלני, אמר לו, אתה כל כך כועס על זה שהבן שלך חזר בתשובה, נראה לי שאם הבן שלך היה מתמכר להירואין, היית סובל פחות. מה ענה לו המנתח? מה ענה לו? אומר לו, בוודאי, הייתי מעדיף שיהיה מכור לסמים קשים מאשר יחזור בתשובה. זה בן אדם שצריך לנתח אנשים יום יום, להציל להם את החיים. מבחינתו, אדם שומר שבת, אדם שהוא לא גנב, אדם שהוא צנוע, אדם שמתפלל לבוראו, אדם שלא מדבר לשון הרע, הוא יותר גרוע מאחד שמזריק סמים. איך הגענו למצב הזה? איך אדם שיש לו תוארים מהאוניברסיטה וגמר בית ספר לרפואה והגיע להיות מנתח מוח, כמה רופאים זוכים לזה? זה אחד הדברים הכי קשים בעולם, לנתח מוח. איך בן אדם כזה, מבחינה רוחנית הוא יותר גרוע מבעל חיים? עכבר, כלב, לחיות כבר יש יותר היגיון ממנו. איך זה ייתכן? למשל, נמלה, אם נמלה מושכת גרגיר אורז ונפל לה בדרך, כל הנמלים אחריה, אף אחד לא ייגע בזה. כולם עוברים ליד, לא נוגעים. זה שאלה. יש חוקים. אנחנו לא גנבות, לא נוגעות. יש הרבה חוקים אצל הבעלי חיים שאדם נדם. איזה חוקים? אז איך זה ייתכן שבן אדם שהוא בוגר אוניברסיטאות ויש לו כל מיני תארים, שאדם כזה חושב יותר גרוע מבעלי חיים?
כמטס הרבה בשדות תעופה.